אנחנו בשיעור 12, ואנחנו, כמו שאמרנו, השיעור הזה אנחנו ניקח סעיפים או שאלות, חצאי שאלות מבגרות, כדי שנעבור מעבר חלק מהספרים לבגרות. אז החלק הזה הולך ככה, בסדרה חשבונית, שתבינו, זה חצי מהשאלה, שלא תיתו, חצי מהשאלה שהייתה בבגרות. בסדרה חשבונית יש שלוש N איברים, שלוש N איברים, סכום N האיברים האחרונים גדול פי 2 מסכום N האיברים הקודמים להם. הוכח כי סכום האיברים הראשונים הוא 0. אז בעצם יש לנו פה סדרה, בואו נראה רגע, יש בה שלוש N איברים, כלומר נניח זה A1 ופה כבר N ופה 2N נניח ופה 3N. איך מחשבים, אז בכל חלק יש N איברים, N איברים, N איברים. איך מחשבים סכום N איברים אחרונים, כתוב פה, שלוש N איברים, סכום N איברים אחרונים, עושים סכום של כל אלה, של כל הסדרה, פחות סכום של שני N איברים ראשונים. שוב, כדי לחשב N איברים אחרונים, סכום של N איברים אחרונים, נעשה סכום של כל הסדרה, שזה הסכום של ה-3N, פחות זה, נכון? הקטע הזה פחות הקטע הזה שווה לזה. S3N מינוס S2N. זה הסכום N אחרונים. ומה אמרו לנו? גדול פי 2, נחכה רגע עם הפי 2, מסכום N האיברים הקודמים להם. N האיברים הקודמים להם. מי זה N האיברים הקודמים להם? רק רגע, נגדיל פה. צריך למחוק. מי זה N האיברים הקודמים להם? הקודמים למה? הקודמים ל-N האיברים האחרונים. אז N האיברים הקודמים להם, N האיברים הקודמים ל-N האיברים האחרונים, זה זה. איך אפשר לחשב את הסכום של האיברים האלה? זה ה-N האמצעיים. זה עוד פעם, זה לעשות את הסכום של כל זה, סכום של שני N איברים, פחות הסכום הזה. תחשבו, זה חיסור קטעים. כל זה, פחות זה, ייתן לנו את זה. כל זה, פחות זה, ייתן לנו את זה. אז זה בעצם סכום של שני N איברים, פחות סכום של N איברים אחרונים. לסיכום, סכום של N איברים אחרונים זה זה, סכום של N איברים הקודמים להם, כלומר N איברים האמצעיים, זה זה. כתבתי את זה בצורה הזו. עכשיו אמרו מי גדול ממי. כתוב, סכום N האיברים האחרונים, כלומר זה גדול פי 2 מזה. זה גדול פי 2 מזה. אז אם אנחנו רוצים שוויון, משוואה, אז את זה נכפול פי 2. שימו לב, בשלב הזה אני לא מפרק, לא מפרק. בואו נראה מה נקבל פה. S3N מינוס S2N שווה לפעמיים S2N מינוס פעמיים SN. אוקיי. נמחק פה. שימו לב שיש לנו S2N בשני הצדדים, פה ופה. אז אולי נחבר את זה, נעביר לצד שני. נקבל S3N. מינוס, זה עובר לפה, לאגף שמאל, אז זה מינוס 3S2N. שווה מינוס 2SN. כן, זה נשאר לבד. פה אני לא אוהב את המינוס הזה, אולי נכפול במינוס 1, סתם נעשה סדר פה, נקבל, זה יהיה מינוס, זה יהיה פלוס, וזה יהיה פלוס. בסדר? כפלתי במינוס 1, אז בסך הכל קיבלנו משוואה 3S2N מינוס סכום של 3N שווה לזה, פעמיים SN. בסדר? אז זה מהנתון, יש לנו את זה. עכשיו אנחנו צריכים לקחת, לאבד את זה, ואיכשהו להגיע למצב של להראות שהסכום של N איברים ראשונים הוא 0. אז כמו הכלל שאמרנו, תמיד שרואים סכום כזה, מפרקים את זה לפי נוסחת סכום. אני חושב שאני אעשה את זה בנפרד כל אחד כדי שלא, לא, אתם יודעים מה, נעשה את זה במקביל, נעשה את זה במקביל. בואו נראה. 3 כפול סכום של 2N, רק להקפיד. זה 2A1 ועוד D כפול, מה זה, מה אומר את הנוסחה הזה? בואו נזכיר את הנוסחה, זה SN, רק לא להתבלבל, שווה פעמיים האיבר הראשון, ועוד D כפול N מינוס 1, חלקי N, כפול N חלקי 2. עכשיו שימו לב, מה שכתוב פה, יהיה כתוב פה ופה. אם כתוב N, אז יהיה N. אם כתוב 3N, אז בכל מקום שכתוב N, יהיה 3N. אז במקרה שלנו, זה סכום של 2N. אז אנחנו חושבים פה 2N מינוס 1, סוגריים, ופה 2N חלקי 2.
מינוס 3N. בואו נראה, זה שני A1 ועוד D כפול, במקום N אנחנו שומעים 3N. 3N מינוס 1, סוגריים, ופה 3N חלקי 2. שווה. אני בינתיים לא אפרק את זה, אני רואה שיש לי פה, לא, אתם יודעים מה אני אפרק, חייב. שווה, אולי נכתוב את זה יותר קטן, 2 כפול 2A1 ועוד, זה ממש SN, זה זה. DN מינוס 1, 2N חלקי 2. אז פה ופה אני רואה את זה מצטמצם, קיבלנו בסך הכל N. זה הצטמצם, קיבלנו N. פה זה 1.5N, אני ארשום רגע. זה 1.5N. אני לא רוצה לפתוח סוגריים, אנחנו גם לא נתבקש כל כך לפתוח סוגריים. ופה, גם. רגע, למה נהיה פה? סליחה. זה N, N חלקי 2. פה זה N חלקי 2. צריך למחוק את זה רגע. זה N חלקי 2. מינוס פלוס DN מינוס 1 סוגריים N חלקי 2. אז 2 הזה וה2 הזה יכולים לצמצם, קיבלנו N. עכשיו אני רוצה שתשימו לב, אנחנו לא הולכים לפתוח סוגריים. שימו לב שיש סוגריים רובעים כפול N. סוגריים רובעים כפול 1.5N, סוגריים רובעים כפול N. אפשר לחלק את המשוואה ב-N. אם נחלק את המשוואה ב-N, זה מצטמצם. פה N מצטמצם, פה N מצטמצם, ופה N מצטמצם. בואו נכתוב את זה. מה נשאר לנו מזה? 2A1. פה אני אפתח 2ND מינוס D מינוס את האחד וחצי אני ארשום פה מקדימה במקום שיהיה מאחורה. בסדר? ובסוף הסוגריים נשים אותו לפני. 2A1 ועוד 3ND מינוס D. העברנו את זה, N יצטמצם. פה 2 ו-2 כבר יצטמצם, גם ה-N. פה נשאר לנו רק זה. 2A1 ועוד ND מינוס D. נצטרך לפתוח פה סוגריים. 6A1 ועוד 6ND מינוס 3D מינוס 1.5 כפול 2, 3A1. מינוס 1.5 כפול 3, מינוס 4.5 ND, וזה פלוס 1.5D. שווה 2A1, איפה זה? 2A1 ועוד ND מינוס D. טוב, צריך לעשות סדר בכל הדברים האלה, בואו נחבר את כל ה-A1 האלה. איפה יש לנו? גם את זה וגם את זה. זה 3A1, וזה עובר לצד שני, נהיה A1. זה עובר במינוס. הלאה, נחבר את כל ה-ND. יש לנו את זה וזה. 6 מינוס 4.5 ND זה 1.5 ND, מינוס ND זה מינוס חצי, זה פלוס חצי ND. את כל ה-D'ים נחבר, מינוס 3D, וזה, זה מינוס 1.5D, זה עובר לצד השני, מינוס 1.5D יש לנו מצד שמאל, ופה עובר פלוס D, אז מינוס חצי D. בסדר? אז יש לנו פה A1, אפשר להוציא D גורם שותף, או חצי D, חצי D גורם שותף, וקיבלנו מה זה? N מינוס 1. זה חצי. אוקיי, השאלה איך זה מתחבר לשאלה קודם. מה קיבלנו בסך הכל? A1 ועוד חצי N מינוס D. בואו נרשום את זה למעלה. קיבלנו. שווה 0, שווה 0, לא לשכוח. זה שווה 0. אז יש לנו A1 קיבלנו. ועוד D, או חצי D, כפול N מינוס 1, שווה ל-0. אמרו לנו, הוכח כי סכום N האיברים הראשונים שווה ל-0. בואו נראה רגע, בואו נסתכל רגע מה יש לנו פה. יש לי פה A1 ועוד חצי D N מינוס 1. זה מזכיר לי קצת את הדבר הזה. אם אני אכפול את זה ב-2, מה אני אקבל? שני A1,
ועוד 2 כפול חצי D, זה בעצם D, זה 1. 2 כפול חצי זה 1. 2 כפול 0 שווה 0. מה זה? קיבלתי ששני A1 ועוד D, N מינוס 1 שווה 0, שזה בדיוק הדבר הזה. אז בעצם סכום של ה-N האיברים הראשונים, סכום זה SN שווה הדבר הזה, 0, זה זה זה, כן? והראינו שהוא שווה 0, כפול N חלקי 2. ולכן זה שווה 0. זה הכל חברים, זה השיעור, שמחתי לעזור לכם, אני יודע לכם, תעשו לייק לסרטון ותרשמו לערוץ, אנחנו ניפגש בסרטונים הבאים. אז תודה, ביי ולהתראות.